שרק במשך חודשים ארוכים מתוך האולפן הביתי שלו ובאמצעות המחשב האישי שלו את המרחבים האינסופיים של יוטיוב, ובהם הוא מצא כמות אדירה של אנשים שצילמו את עצמם כשהם מנגנים באיזשהו כלי, רק הם והכלי. הוא לקח את הסרטונים האלה, ערך אותם מחדש, שילב אותם בדרך חדשה, עד שנוצרו שבע יצירות שבנויות מתזמורות של אנשים בודדים, שביחד מייצרות סימפוניה מרגשת. Well, what can I do? You could play that 16th note groove just straight. Go, you'll be amazing. Okay. Okay. And let's just pick the mother of all funk chords. Let's pick a ninth chord. הנה עוד דוגמה לרמיקס. בסדר גמור, כל עוד משתמשים בה בדרך הזאת, אין לי בעיה, אנחנו כולנו הקלטנו פעם מפה, מפה על טייפ, מפה, מפה, מוידאו, גזרנו באמצעו, היום זה דיגיטלי, אין ספק. אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה אחת לרמיקס ישראלי, הפעם מסוג אחר. צעיר בשם ערן אמיר, ישראלי, נתן ל-500 אנשים להציג בכל פעם שלוש תמונות סטילס מול המצלמה. זה מה שהוא ביקש, כל פעם הוא נתן להם תמונת סטילס אחרת, הוא אומר, תעמדו מול המצלמה ככה. מה שקרה בסופו של דבר הוא ששלוש תמונות הסטילס האלה על פני 1,500 תמונות ו-500 אנשים מייצרים סרט בתוך סרט בתוך סרט. בואו תראו את זה. אחד הז'אנרים המרתקים ביותר ביוטיוב נקרא משאפ. זה מאיחה. לוקחים שני שירים שלא קשורים האחד לשני ומואחים אותם האחד בתוך השני, והתוצאה היא יצירה שלישית שלפעמים עולה על המקור. תראו מה קורה כאשר לוקחים את הפינק פלויד ומואחים אותם לתוך הבי ג'יז. אם זה לא אולטרה מגניב, אני לא יודע מה אולטרה מגניב. מה איתם? נכון, אז מה? אז מבקשים אישור של זכויות יוצרים, אז מה? אני לא יודע, אבל מה הקשר? אני מדבר על הפרקטיקה, אני לא מתייחס עכשיו לשאלות החוקיות שלה. אני מתייחס על הפרקטיקה, לעצם הרעיון.
תראו, לבשל אפשר בשתי דרכים. אפשר לקחת מתכון, להעתיק אותו ולעשות מה שכתוב בו. הדרך השנייה היא לקחת רעיונות קודמים, מוצרים קיימים, ולהכין אותם בדרך חדשה. מי שחשב ראשון על השקשוק היה גאון בעיניי, כאילו, אתה לוקח עגבניה וואו, זה רעיון נורא. זה בדיוק ההבדל בין העתקה לבין רמיקס. בהעתקה התלמיד משיג את החומר, שופך אותו על הנייר, אבל קשה מאוד בשבילו להבחין בין העיקר לבין התפל, וממילא הוא לא מקבל הערכה על הדרך שבגללה הוא החליט לקחת את החלק הזה ולא את החלק האחר. העתקה היא אמצעי ולא מטרה להערכתי. יותר מדי מורים הפכו אותה למטרה. חינוך הוא לא רק אוסף של עובדות, הוא גם ובעיקר היכולת להבחין באיזו עובדה אתה משתמש עכשיו, מה לעשות איתם? איך אתה משתמש בעובדה הזאת כדי לבנות טענה, כדי להציג רעיון, כדי לספר סיפור? כאשר חושבים על זה, כל מעשה תרבותי הוא מעשה של רמיקסינג. כאשר אני מדבר איתכם, אני לוקח אותיות, אותיות שאותן אני מחבר בהדרגה למילים. מילים שבסופו של דבר התחברו למשפט. והמשפט הזה הוא שאם אתם רק תלמדו אותם להעתיק, הם יתקשו ליצור רעיונות בעצמם. לפני שנת 1606, כל האירופאים בכל אירופה היו בטוחים שכל הברבורים הם לבנים. היית פוגש אדם בלונדון, בווינה, בפריז, שואל אותו אדוני, מהו הצבע של הברבורים? אחד רמיסייה, זה הרי ברור. כל הברבורים הם לבנים. ב-1606 מצאו את אוסטרליה, ואז הסתבר שיש ברבורים שחורים. למעשה הסתבר שיש ברבורים שבאים בכל מיני צבעים ובכל מיני גוונים ובכל מיני שילובים. אני מדבר פה על טכנולוגיה, על המצאות ופיתוחים שמשנים את העולם, אבל המסקנה שלי מסיפור הברבורים שיש המצאות שלאו דווקא אפשר לחזות אותן. בשנת 1954, מדענים בתאגיד רנד האמריקאי אמרו, אנחנו יודעים איך ייראה המחשב של שנת 2000. אנחנו כל כך יודעים איך שהוא ייראה, הם צילמו אותו. מה עושה ההגה הזה אצלי בסלון? אני לא יודע. אבל הם היו בטוחים. הם היו בטוחים שכך ייראה המחשב של שנת 2000. זה ממש, ממש לא דומה לזה. ממש לא דומה לזה. האמת היא אבל, ואני צריך להודות, אני מרגיש פה בסביבה יחסית אוהדת, האמת היא שהתמונה הזאת היא זיוף. היא חלק מתחרות פוטושופ שנעשתה באינטרנט לפני כמה שנים, שבמסגרתה מישהו לקח תמונה של צוללת מהעידן הגרעיני ועשה אותה לקליפ של עיתון, שזה נראה כאילו זה מישהו חשב שכך יראה המחשב. אבל לפני 20-30 שניות, כאשר הצגתי בפניכם את התמונה, אף אחד פה לא קם ואמר, רגע, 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 זה הרי לא יכול להיות שמישהו חשב שכך יראה המחשב של העתיד. אין לכם מה להרגיש לו בנוח, אף אחד אף פעם לא קם. אף אחד אף פעם לא קם מכיוון שכולנו מכירים תחזיות שגויות. ולפעמים הם מגיעים מאנשים מבריקים ממש. כמו צ'רלי צ'פלין שאמר ב-1916, הקולנוע הוא אופנה חולפת. דרמה בקופסת שימורים, אנשים רוצים לראות אנשים על הבמה ולא דרך המסך, אמר כוכב הקולנוע הגדול ביותר בכל הזמנים. או תומאס ווטסון, היושב ראש האגדי של IBM, שאמר ב-1943, אני חושב שיש בעולם שוק למשהו כמו 5 מחשבים. אולי 5 מחשבים מהסוג הזה? למה אנחנו טועים? למה אנחנו לא מצליחים לחזות את העתיד? הסיבה היא שלא פעם המצאות שמשנות את העולם הן המצאות מפתיעות. המצאות שמגיעות ללא הזהרה מוקדמת, שהמציאו אותם לתכלית אחרת לגמרי. המשתמשים הם אלו שהחליטו להשתמש בהמצאה הזאת לדברים אחרים לגמרי. כולנו מכירים כזאת המצאה, היא נקראת האינטרנט. אף אחד לא חשב שאנחנו נעשה עם האינטרנט מה שאנחנו עושים איתה היום, ובתוך האינטרנט היו אנשים שהמציאו אותה מחדש פעם אחר פעם אחר פעם. זה אפשרי. אבל זה אפשרי כל עוד יש אנשים שיודעים מה לעשות עם הטכנולוגיה, כי טכנולוגיה לבדה פשוט לא מספיקה. ריצ'רד ריילי, מי שהיה שר החינוך בארצות הברית, טען שחלק ניכר מרשימת 10 העבודות הנדרשות ביותר בשנת 2010 לא היו קיימות בכלל בשנת 2004.
המשמעות היא שאנחנו מכינים את התלמידים שלנו לעבודות שעדיין לא קיימות, שבהם הם השתמשו בטכנולוגיות שעדיין לא הומצאו, כדי לפתור בעיות שאנחנו עדיין לא יודעים שאנחנו סובלים מהם. מה שחשוב הוא לא אילו טכנולוגיות יהיו בעתיד, מה שחשוב הוא אילו אנשים יהיו בעתיד.